מעל לחצי שנה שחיילי צה"ל נלחמים בכל הגזרות, וגם את הפסח הקרוב הם מציינו במתכונת לא שגרתית, בבסיסים, במוצבים, ואפילו תוך כדי התמרון יאלצו לחגוג את החג. אז מה מחכה להם בתפריט ליל הסדר ובהמשך החג? מצטרפת אלינו אלוף משנה נוגה נחום, רמ"חית השברת מזון במרכז האספקה המטכ"לי. שלום לך. שלום, ערב טוב ליטל, וערב טוב לצופים ולצופות שלנו. אני מניחה שמדובר באופרציה לא פשוטה בכלל, להתחיל להכין את צה"ל לפסח. אופרציה של מעל חצי שנה של מערכת הכנות סדורה, שאנחנו נערכים פה להיקפי סועדים חסרי תקדים בעצם, גם במגוון האוכלוסיות, גם למול מתווה פעילות שונים, כמו שהזכרת בהתחלה, גם למול דרישת רבנות לכשרות, גם למול סוגי אוכלוסיות שונים, ובטח למול המנהגים שלנו בבית והרצון שלנו לפנק. אז מה, בואי, אני רואה שיש מאחורייך לא מעט מוצרים. בטח. בואי תראי לנו כמה מהחידושים של צה"ל בפסח הקרוב. אנחנו ניקח אתכם לקנות, ככה, לראות מה קנינו. אז אני רוצה להגיד שבעצם הבאנו פה מוצרים בהיקפים חסרי תקדים, בין 200% ל-500% גידול בעצם ברכש שלנו של הפריטים. אני מדברת איתכם על סימני החג, אם זה החזרת, החרוסת, החסה, הכרפס, כל מה שקשור ככה לקערת ליל הסדר. אנחנו מגוונים כמובן את המנה העיקרית בסלמון, באנטריקוט, בפרגיות. אנחנו הבאנו לא מעט קינוחים, אתם רואים אותם פה, לצד העוגיות המסורתיות. בואי תראי לנו, מה, איזה קינוחים? גם מבחר פירות. אני בעיקר רואה שם את עוגיות הפסח המוכרות. קינוחים מדהימים, לצד העוגות, לצד העוגות ככה המסורתיות. אכן, כן, יש לנו את הפחזניות, השלגונים שלא פה, כי הם ימסו, הפירות שגם כרגע לא פה, כי זה ככה אספקה טריה, ואנחנו פחות מביאים אותה לאזור הזה כרגע. אבל באמת, באמת, מגוון רחב מאוד של קינוחים. דגני בוקר, מצות מצופות בשוקולד. אבל יש לנו גם הפתעות ככה לתוך הרצועה, ליטל. מה, מה אתם הולכים להכניס לרצועה? אני חייבת לשתף אותך, אנחנו מתכוונים להביא את ליל הסדר לחיילים לתוך הרצועה. ייהנו מתפריט חג עשיר מאוד. אני מדברת איתך על מרק קני דלח, ועל דג חריימה, ועל הצלי, ועל הפרגית, ואני מדברת על הקינוחים, הסלטים והתוספות. וואו. חיילים שנמצאים לא משנה איפה, אם זה בהגנה אווירית, במחסומים, בפילבוקסים, בתוך הרצועה, יוכלו בזכות הערכות שהכנו להם. בעצם את צלחת ליל הסדר, הכנו להם ערכות מוכנות לעריכת ליל סדר בכל מקום, עם היין, עם האגדה, עם הכיפה. וגם לאחרי ליל הסדר צפויות הפתעות. יש לנו פוטראקים כשרים לפסח לראשונה השנה. חלות שניצל כשרות לפסח. משלוחי המבורגרים שיגיעו לתוך הרצועה. בקצב הזה החיילים לא יהיו כשרים למלחמה אם תמשיכו עם כל הפוטראקים האלה. כן, תיקחו גם את זה בחשבון. לא, אנחנו... כן. אנחנו עושים לא מעט פעילות, גם לשמור על הכשירות המבצעית שלהם, לזה פחות ככה אני דואגת, יש את המפקדים שדואגים, אני דואגת לבטן שלהם. לקחנו את כל בסיסי ההדרכה בעתל השנה, הם הולכים והם מלווים את גדודי המילואים שלנו, עורכים להם את סדר הפסח, אישרנו תפריטים וסטנדרט באופן מסודר לכל הצבא. תאום עם ספקים, כלי הגשה חדשים. אלוף משנה. כל הטוב הזה, וגם אוכלוסיות ייחודיות, ללא גלוטן, טבעונים. על כולם חשבנו, ואני גם, כאימא לחיילת, רוצה להרגיע את ההורים בבית, ורוצה להגיד לכם, חשבנו על הכל, דאגנו להכל, אנחנו מביאים את הלב ואת הנשמה שלנו לשולחן, יחד עם סגלי המטבח של צה"ל. אוקיי, תשמעי, בתקופתנו צריכים להסתפק בלוף וקופסת שימורים של חלווה, אבל בסדר, השתפרו מאז. אלוף משנה נוגה. לגמרי, לגמרי. נוגה נחום, יישר כוח, שיהיה לכם חג שמח, תודה רבה, תודה. תודה רבה, וחג שמח ושקט לכל עם ישראל. תודה רבה. אמן, אמן.